out again. הראל מחטיא, הראל לוקח את הריבאונד, קופר, מעיף את זה לביוקנן! ומעיף פה את האולם באוויר! וכולם מקבלים אסיסטים מהבחור הזה, די-ג'יי קופר! תוריד את החיוך מהפרצות שלך שהיה אוזמן, או תגדיל אותו. זה לבד, ביוקנן, מניח שתיים. נוצר אצל גולן גוט. קופר. רואה את ביוקנן, טס קדימה. איזה, איך הוא ראה אותו. מגיע לו להיות זה שמסיים, אבל הוא מחטיא. ועכשיו ביוקנן יגיע לטבעת. צירה, אבל הנקינס ביורד שם, וגולן גוט יוצא עם האליופ הראשון של הערב. ביוקנן אומר תודה. ריבאונד, אין. יש קופר, ביוקנן יחד איתו, קופר יקפיץ, ביוקנן יחד! וואו, איזה כדורסל, נת ככה, בצורה לרוץ. קופר, הנה מגיע ביוקנן ביד שמאל! אתה רואה מה זה שיש לך ריבאונד? אתה רואה מה הוא עשה שם לצורך במשה, איך הוא דרס אותו? ביוקנן עכשיו, לטבעת! בוא, 63 נס ציונה, 7 שניות בין השעונים, ביוקנן. חותך, בין שלושה שחקנים, שוב ביד שמאל. חסן, זה לא מגיע אליו, ביוקנן ינסה מול בראון. ביוקנן עם החדירה, ביוקנן עם השתיים. יואו, זה סל. עכשיו שהוא עובר אותו, ביוקנן, זה הוא עושה ברמה הכי גבוהה שיש פה. מגיע לביוקנן, שש לזרוק בהתקפה של הכתובים. ביוקנן בין שניים, מגיע ללאה, מחטיא, הריבאונד לבן. הנה ביוקנן עכשיו. עם הקרוס אובר, מה עושה ביוקנן? בחוץ, ריבאונד בידיים של וושינגטון. עוד לוי, 50 שניות אחרונות, 80-78 לכתומים, מה עושה ביוקנן? לוקח את אופר, זריקה קשה, ריבאונד. כדור הולך לביוקנן, ביוקנן, עובר, ביוקנן, יופי של מעלה. שאף אחד לא ישמור אותו, ולהכריח אותו לזרוק וזה עוד חד הגן. זה עורב אותו. כל יריבה, גם בליגה, גם באירופה. יאללה פעמיים. זה בממוצע למשחק. שוב קופר. עוד אחד לביוקנן! פרייס וושינגטון. מי אינסי? איזו מסירה לביוקנן. סל בעבירה שלישית של ספידי סמית. קופר. שסקוקים, פאולו יקוליק. תנועה ללא כדור, אבל איזו מסירה של קופר. זה על נס ציונה, בוא נראה אותה קודם כל מנסה ומצליחה לעשות פה נקודות. באמת כבר מתחיל להיות ערב, בדיוק, המלכה. קופר עכשיו, זה תסכון לאליוב, תגיד לי. ביוקנן, משחק אדיר של ביוקנן עם 28 נקודות. רוצה עוד 2, יש לו עוד 2. הם גם מחפשים אותו קצת יותר ביוקנן מחצי מרחק. קבל את הכדור הזה מבית. מה עושה ביוקנן? קרוס אובר, 1-2, מריב זריקה קשה וצולף. כדור, ואז אנחנו מוצאים אצלנו באיזשהו חיסרון מספרי בכל ההתקפה. ג'קופו אומר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? אנחנו סופגים כך הרבה נקודות. כדור הולך להראל. בפינה לוינסון מסמן שהוא פנוי ביוקנן בסוף שעון. סוף שעון, 5 לזרוק, ביוקנן, 3 לזרוק, ביוקנן, רוצה ל3, זה קצר, וושינגטון, תקוע, קוט מהפינה, מחזיר למיינסי, ביוקנן לשלשה חופשית, בחוץ, והריבאונד של לוי!
Kogo piłka? CJ Williams, szczęśliwie. Kolejna trójka w wykonaniu. Przerzucenie. W drugą stronę. Odpowiedź. Per. Pana. Jeszcze raz za trzy. Jeszcze raz niecelnie. Ja bazman. Kto się czary, chcę tam malach się gębę. Tyle, kadur, no ten. Zada się nie wiukele. Chamesz tyon. Bej, sof szaon. Tyd, יפה לביוקנן, יש לו המון זמן לחבר! של ירושלים טיפה יותר מזה. הנה קופר, מסירה נפלאה, לפינה, כך עושים זאת נכון. הנה מייקסי פתח את המשחק הזה עם 6 נקודות. ביי, כדור בורח לו בין הרגליים. פנימה למייקסי, אבל מגיע באחת, כבר איזה 3 דקות וחצי של כדורסל, אולי זה משתנה עכשיו, לא ממש! אצון עם החטיפה, נותן את זה לאבו, אחד על כלום! יש פה דאנק! יוזם בהגנה, אתה לא יוזם נגד כזאת קבוצה, הנה, קצת. הנה הכדור של איקי. הנקודות של טיילר ביי ושל שק יוקנן ביחד מגיעים ל-33 בדיוק. שאלה את קריית אתא. יוקנן. אז תלכו רס דרף. תראו מה נהיה כאן ברבע השלישי. ספק, נס ציונה שומרת הרבה יותר חזק. הנה בוקר. קרוס אובר. של הקבוצה בחתום. זהו האצון. עם הסבסוב. מחפש לנו החוצה אותו על הכדור. יש לו את אובר פנוי. עכשיו כבר לא. עכשיו זה סוף שעון, עכשיו אובר חייב לאלתר. האלתור שלו הזריקה ל3 קצרה. מצליחים להגן על הצבע. כל כך הרבה נקודות ממטר הולכות לצד הכתום. גם בצד השני לא שומרים מי יודע מה. שמחה עוד פוביץ' גרבצ'ה תן זה 3. נראה את זה לבוקר. 4 דקות לסיום הרבע השלישי. בוקר נותן כדור לוושינגטון ליורד בהפרש ל8. לשניים הללו. דיישון בוקר, יופי לוושינגטון. הנה מגיעה החטיפה, ביוקנן לבד, שם את זה. מה עושה אובר? 8 לזרוק בהתקפה הזו. הלך הכדור, בלתי ספורטיבית. סוף שעון, מה עושה סנטי כהן? מאבד את זה לביוקנן ששוב יוצא לתעופה. והוא סופר כבר בעיניך שי? דקה ושליש. עכשיו ביוקנן, חטיפה. יוצא עם זה, פוגש את ברנדווין, עוצר לשלשה, במעבר, שם אותה. קרקעות, תפוזים. סטיבן, ללויס, לויס מ3, לויס מדייק. ל-18. וושינגטון, ללוי כדור קשה, נס ציונה חוט... הנה אובר, מיסמץ' עם לוי, הכדור הולך יופי לנמרוד, ומפה זה קל. שטרקוליגה, בן אוסטנטצ'י, דוסטאו פינקה איזלוט. Dobre, czy...